אני אמן וידאו, והרבה מהמוטיבציה שלי ביצירה באה מעולם הקולנוע. מבחינת מדיומים אני מתעסק עם מדיומים אחרים חוץ מוידאו, כמו צילום וכמו איור דיגיטלי. וכשהתחלתי לאייר זה תמיד בא מתוך מקום יותר של יומן, של יומן של מודע ותת מודע ביחד. אני חושב שזה בא כי אני לא מעוניין בהגנות, ומעוניין במצבים כמה שיותר קרובים לאותנטיות, או לתמיד גוף ערום הוא יכול להיות הרבה יותר שברירי או מזמין הרבה יותר מקום לפגיעות, אבל הרבה פעמים גם דווקא ההפך קורה. זאת אומרת, כשאת פוגשת גוף ערום, יש בזה משהו מאוד ברוטלי, גם פחות נעים לעין, פחות נעים גם לנפש. אז המצבים האלה הם תמיד מעניינים אותי, אבל זה תמיד מתחיל ממקום של לא לגן על עצמי. אני חושב שיש בי רצון תמיד להבין דרך העבודות את האנטומיה של אקראיות ומקריות, של מצבי שליטה וחוסר שליטה והומור. בשבילי הומור זה משהו מאוד קדוש. הרבה שנים ליוותה אותי דמות שקוראים לה ג'סטר, שזה בעברית ליצן החצר. אז הליצן הוא הרבה פעמים היה יכול להגיד הרבה דברים שאנשים אחרים לא יכולים להגיד. אז אני חושב שיש בהומור הרבה דיוק, הרבה ביקורת, הרבה אומץ, הרבה אותנטיות, דרך הלא אותנטיות, דרך המחסים, דרך המילים המקודדות, אפשר להגיד כל כך הרבה דברים ולהעביר הרבה מסרים. זה דבר ראשון. ודבר שני, אני חושב שזה פשוט בריא לצחוק, וזה בריא מאוד לנפש. גם לדעת איך כל אחד מאיתנו יכול שתהיה לו את היכולת לצחוק על עצמו. אני חושב שזה חשוב.